בנימה אישית, התגעגעתי אדוני לנאומך בנימה אישית. הנה, חזרנו. שלוש דקות לרשותך, בבקשה. אנחנו פאור קאפל, כבודו, כבוד היושב ראש ואנוכי. זה הבאנו כדי לזרוק על ה... שיזרקו על חברי הכנסת. יזרקו עליך עגבניות עכשיו. לפתוח את תיבת פנדורה, או בנדורה יותר נכון. אבו עמר, אבו ערר. אני פה. כבוד היושב ראש. משהו גדול מתרחש כאן. יואל חסון, נתתי לך פעם עצה שאתה שכחת. תתבגר, תירגע. אז תתבגר כבר! מה אתם רוצים? מה אתם? נולדתם בחודש החמישי, התחכו. בוקר טוב, אליהו! נכון, לא נכון, חרטט בביטחון. תודה רבה לנו שמודדים אותך לעודד אותנו, שלעודד אותך כדי שתעודד אותנו לעודד אותך. שאלו פעם את ג'וחה. שאלו אותו, מה שעה? הוא אמר שבע. כעבור שעה שאלו אותו שוב, מה שעה? הוא אמר שבע. אמרו לו, מה זה, איך אתה אומר ככה? לפני שעה אמרת שבע, עכשיו שבע. הוא אמר, ככה אני, לא כל שעה משנה דעה שלי. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת גפני, ביקש להגיע היום, פתיחת המושב. נכון. וגפני, כל מה שאני אומר לך. אולי זה מתעכב, אבל זה נכון. תודה רבה. תודה לך. ביקשתי... זה בגלל הבדואים או... לא, זה בגלל שהם לא יודעים שהם יש מחיאות כפיים בישיבות של... כן, לא חשוב, לא משנה פה. אתה נראה כמו כוכב רוק, אז אני מרשה. אני רק אומר לכם שאם הייתם באים כל יום לישיבה, אז היו מוחאים כפיים הרבה בישיבות האלה, כי באמת זאת ועדה מצוינת. תודה, תודה. אפשר למחוא כפיים. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.